אוקיי, כחול. לא, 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 לא. אדום באדום. לא. צהוב בצהוב, נתי. כן. אדום באדום. לא. לא. אדום באדום. כן. כחול בכחול. איפה הפטיש? וואו! בום! Again, כחול בכחול. אוקיי, אדום באדום. אדום באדום. לא, הפוך. כן. צהוב וצהוב. לא. וואי, זה... לא. צהוב וצהוב. כחול בכחול. יופי. קח את הפטיש. איפה הפטיש? Again. איפה הכדור האדום?